את בונה הרגלי אכילה בדם ויזע, ואז מגיעים הסבא והסבתא ומחרבים הכל עם צלחת ממתקים ענקית. אני יודעת כמה זה מרגיש כמו קרב אבוד. אבל רגע לפני שאתן מתפוצצות, תזכרו, בשבילם אוכל הוא אהבה. הם לא עושים את זה כדי להזיק, הם למדו שזאת הדרך לתת אהבה. וכשאנחנו מעורבות איתם, אנחנו רק מגדילות את המתח. אנחנו לא רוצות להפוך אוכל לאסור, כי זה רק מגדיל את התשוקה אליו. אבל אנחנו צריכות להגן על הילדים שלנו מפני ניתוק מהגוף שלהם. איך עושים את זה? מול הילד תשאלו אותו לא בפקודה, אלא מתוך סקרנות. אתה ממש רוצה את זה, נכון? בוא ותבדוק רגע עם הבטן שלך. איך היא תרגיש אם תיקח את זה? היא כבר מלאה ומרוצה, או שחסר לה שם עדיין משהו? מול הסבתא, איך נגיב? תגידו לה את האמת. אנחנו מלמדים את הילד שלנו להקשיב לגוף שלו. אז בבקשה אל תציעי לו עוד. אם הוא ירצה, הוא יבקש. ככה הוא ילמד הכי טוב להקשיב לבטן. ואחרי הארוחה, תיגשו לילד. תשאלו אותו. איך הרגשת אחרי שאכלת את המנה הנוספת? תנו לו לחבר את זה בעצמו. בין הכמויות להרגשה. זה תהליך איטי. אל תנסו להיות מושלמות. תהיו עקביות. רוצות את המשפטים המדויקים להגיד לסבתא ולסבא? תכתבו לי כאן למטה, סבתא מושלמת, והמדריך מיד בדרך אליכם.